1 בינואר, תמיר כהן מגיע לפרמייר ליג. שער נבחרת ישראל חותם בקבוצת בולטון לתקופה של 3.5 שנים. שיחק 10 משחקים בעונה הראשונה בבולטון, בהם כבש שער אחד. ינואר 2008, עומר גולן נוחת בבלגיה. גולן, שהיה המלפפון החם ביותר בקיץ 2007, החליט לחתום בלוקרן לתקופה של 4 שנים. 12 בינואר, אירוע בהחלט לא נעים עובר על שוער נבחרת ישראל, דודו אוואט. בסיום אחד ממוני קבוצתו הספרדית לקורוניה, הותקף אוואט על ידי השוער השני גוסטבו מונואה, ששלח אגרוף לפרצופו של הישראלי, הנזקק לתפרים. התקרית התרחשה אחרי שאוואט ציין בתקשורת המקומית כי הוא חושב שהוא ראוי להיות השוער הראשון. 26 במרס, גיא סולין עורך את הופעת הבכורה שלו בנבחרת הבוגרת של ישראל. ילד הפלא המשחק בברצלונה אתלטיק עלה למשחק הידידות מול צ'ילה כשעדיין לא מלאו לו 17 שנים והפך לשחקן הצעיר אי פעם ששיחק בנבחרת הבוגרת. 20 באפריל, כשרה של סטנדרד ליאז' הבלגית, סלים תואמה זוכה עם קבוצתו באליפות בלגיה. תואמה רשם הישג מכובד מאוד. 1 במאי, המקום סטמפורד ברידג', האירוע חצי גמר ליגת האלופות, משחק הגומלין. קפטן נבחרת ישראל וקשר ליברפול פוגש את גרנט על הקווים של צ'לסי. בניון שפתח בהרכב מבשל לטורס את שער השוויון הזמני של ליברפול, מה שלא הספיק בדרך ל-3-2 של הכחולים. מנגד, אברהם גרנט הופך למאמן הראשון שלוקח את הקבוצה מלונדון אי פעם לגמר הצ'מפיונס. 11 במאי, יניב ברדה זוכה לכבוד גדול וזוכה בתואר נעל הזהב. חלוץ נבחרת ישראל שהגיע לבלגיה סיים את העונה כמלך השערים של קבוצתו עם 16 כיבושים. בנוסף, ברדה נבחר לשחקן העונה על ידי אוהדי קבוצתו. 22 במאי, אברהם גרנט מגיע למקום אליו אף מאמן ישראלי לא הגיע בעבר, גמר ליגת האלופות. בגמר הצ'מפיון שנערך במוסקבה, קבוצתו צ'לסי פוגשת את מנצ'סטר יונייטד. 15 דקות בשוויון אחת, הכחולים מפסידים 6-5 בביתות 11 מטרים והגביע הולך למנצ'סטר. גרנט מסתפק במחמאות כמאמן הראשון שהביא צ'לסי למעמד הגמר. 11 ביוני, חבר חדש לעומר גולן בלוקרן. אבי סטרול חתם בקבוצה הבלגית ומתאקלם מהר מאוד. כבר במחזור השני העונה, סטרול קבע שער מדהים מחצי המגרש ואמר, זה היה שער של פעם בחיים. 25 במאי, אותם אלפרין עובר מצהוב לאדום. גם מכבי תל אביב מחוזר על ידי קבוצת הפאר היוונית אולימפיאקוס וחותם בקבוצה לשלוש שונות, שם משתף פעולה עם ניקולה וויצ'יץ' שגם הוא הגיע ממכבי. 20 בספטמבר, פיני גרשון מוליך את נבחרת בולגריה לאליפות אירופה לאחר בית מוקדמות קשה. גרשון זוכה לכבוד גדול והערכה רבה בבולגריה. העיתונאים המקומיים בבולגריה הכתירו את הישראלי כמאמן הטוב במדינה. 16 בדצמבר, יוסי בניון נכנס לטבלת הכיבושים של הליגה האנגלית בעונת 2008-2009. קשר ליברפול כבש את שער הבכורה שלו העונה בקבוצה במשחק מול בלקבורן.